שלום לכולם, אני רנחום אגרונום, והיום אני עושה לכם סרטון ממשתלת מאכל באלמגור עם הבעלים זאביק, ותראו איזה משתלה מגניבה וכמה דברים מטורפים יש לו להציג לכם. שלום לכולם, היי. אנחנו מגדלים אוכמניות ואנחנו מפתחים אוכמניות שתוכלו לגדל בכל אזורי הארץ מדן ועד אילת. אתם משתלים שלנו יכולים לגדל ולקטוף אחרי שנה, שנה וחצי, כמויות גדולות של לוחמניות. כדי להצליח בגידול הזה, אנחנו משתמשים בשלושה מוצרים. גופרית, אוסמוקות וברזל. המוצרים האלה נותנים הצלחה מסחררת לגידול לוחמניות שתוכלו ליהנות ולגדל אותנו. המשתלה גם עוסקת בפיתוח וריבוי של צמחים אחרים, כמו דובדבן שיכול לגדול בכל אזורי הארץ ולהניב פרי, יכולים גם כמויות יפות, גם מגדלים את הקרסיה, הוא נמצאת שם. זה בעצם שזיף שגדל בגודל של דובדבן, סגול מאוד טעים. אנחנו גם מגדלים את נושא המירקל פרוט, שהוא המקור הוא מגנה, כשלוקחים את הפרי הוא נפח מחמוץ למתוק. כן, אנחנו מגדלים את הדובדבן סיידר ביי, שהוא דובדבן שגדל באוסטרליה. כן, אנחנו עוסקים בעוד דברים, הנה למשל הדובדבן שכבר מתחיל מהרכבה שבוצע בספטמבר, אתם יכולים לראות שבאביב נוכל לשווק אותה, כשנחתוך את הענף ונוכל לגדל. אנחנו גם הולכים נושא של פיתוח זני לימון מיוחדים, כמו הפינגר ליין, לימון אגסי, לימון אדום, לימון איילת בלי זרעים. אנחנו גם בנושא של לוחמניות, אני רוצה להזכיר, יש לנו זנים שעודן בארץ שיכולים לגדול בכל מקום בארץ, זה המיסטי, אוכמניה אדומה, פינק לימונייד, והגולף קוסט, שרק אנחנו כרגע מייצרים אותם בישראל. במסגרת הריבוי שלנו, אנחנו גם מפתחים את הג'יבוטיקאווה. הג'יבוטיקאווה זה ביץ עץ מברזיל, שכל הפרי שלו גדל על הגזע, ונותן פירות מאוד מאוד טעימים. מקביל, אנחנו הולכים לפתח את הנושא של ארוניה, זה גם פרי שטוב למגזר הרוסי, ועוד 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 דברים. אוקיי, בינתיים יש לנו גם נושא של בצ'בות מיוחדות, יפות מאוד. עולם ומלואו, עולם ומלואו.